המטכ"ל, צהריים טובים, מפקדי פיקוד המרכז, מפקד מחוז ש"י, ראש 290, רמ"א, אורחים נכבדים. אנחנו נפרדים היום מהרמטכ"ל, שמסיים בתקופה הקרובה 40 שנות שירות בצה"ל, מתוכם 4 שנים אחרונות כרמטכ"ל. הרמטכ"ל, מי שנמצא פה בחדר עכשיו, מעבר לאורחים האזרחיים, זה האנשים שאתה כל חייך ליווית אותם וכל הזמן אמרת לנו שהם השפיץ. זה המג"דים, המח"טים, מפקדי האוגדה, שאנחנו, קציני המטה בכל הדרגות, עובדים למענם שהם יוכלו לבצע את המשימות שלהם. זה הפורום שאתה מגדיר אותו כשריר המרכזי של צה"ל, של חוד החנית, שמבצע את הלחימה ביום-יום. ומצאנו לנכון להביא לפה את, עוד פעם, תלוי בפעילות המבצעית, אבל את מירב המג"דים והמח"טים, שיאמרו לך את מה שאנחנו רוצים לומר לך במעמד מרגש זה, שאתה מסיים 40 שנות שירות ו-4 שנים כרמטכ"ל. אנחנו הסתכלנו עליך לאורך כל השנים האלה כאל מפקד נחוש, מקצוען, אמין, ערכי, שסימן לנו את הדרך בלי הנחות, לא באלף ולא באי, וסימן לנו לאן צריך להגיע. ואני חושב שאפשר לומר במעמד הזה, בשמי, בשם המג"דים, מח"טים, מפקדי אוגדה, מפקדי אוגדות, המטות שנמצאים כאן, שאנחנו הלכנו בדרכך, נמשיך ללכת בדרכך, ואנחנו רואים בך היום ותמיד מודל לחיקוי. השירים שבחרנו כאן היום הם של יורם גאון. בדקנו מה אתה אוהב, אתה אוהב גם את יורם גאון. אז נתנו שיר סמלי, שכמובן אנחנו נמצאים פיקוד המרכז וזה ירושלים, ונתנו שיר שאולי יודע לומר שאתה יכול לצאת לחופשה קצרה גם בחוץ לארץ. אז אלה שני הדברים שרצינו לומר לך בשירים או בשיריו של יורם גאון, אחד על ירושלים, הבסיס פה של העם היהודי, ואחד שאפשר לצאת ולשאוף אוויר גם בפריז ורומא, ואני בטוח שתנצל את הזמן כפי שצריך גם בחופשת שחרור שאין לך. אני רוצה במעמד זה לומר לך שפיקוד המרכז ישמח תמיד לארח אותך, ישמח תמיד לקבל אותך, ישמח תמיד להדריך אותך ברחבי הפיקוד הגדול הזה, שבו כפי שראית היום בסיור הקצר שעשינו בתל שילה, עם ספר תנ"ך פתוח, בכל מקום שאתה מהלך ברחבי הפיקוד, התנ"ך, מורשת העם היהודי, היא נר לעינינו, נר לרגלינו, סליחה, ואנחנו שם. נשמח לארח אותך גם בעתיד, בכל רחבי פיקוד המרכז, מתי שתרצה ותמצא לנכון להגיע. אני רוצה לסיים ולומר לך שאנחנו היינו גאים להיות פקודיך, אנחנו גאים בדרך שהובלת אותנו ב4 שנים האחרונות, ואנחנו בטוחים שתצליח גם בהמשך דרכך, תהיה אשר תהיה. תודה רמטכ"ל.